ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב, שרה. ערב טוב, אראל. אם כן, את שומעת? מה אני שומעת? את השתיקה. לא. את הדממה. את הדממה אני שומעת מצוין. כן, יש דממה. אם נשמע רגע, נתרכז, זה הדממה. זה הדממה של התקשורת הישראלית, של מועצת העיתונות, של כל המטיפים הגדולים על קץ הדמוקרטיה, לגבי החשיפה אתמול בגלובס של אבישי גרינצייג, שבן כספית הוא האיש שכחבר הקליט את נשיאת המחוזי לשעבר אילה גרסטל, הקלטה, הביא אותה למשטרה, מה שפתח את פרשת 1270 וגם כתב עליה. וגם נסגר. ברור שנסגר. אותו אחד שכל הזמן מדבר על זה שנתניהו הוא זה שפוגע בהפרדת הרשויות, הפך את עצמו מהרשות, ממי שאמור להיות כלב השמירה של הדמוקרטיה, לזה שגם נוגס, לזה שאחר כך מדווח בעיתון על זה שאשכרה לא פתחו בחקירה. תגיד לי, חוקר אחד שיקבל מידע מבן כספית ולא יפחד ממנו שבשבוע הבא הוא יכתוב עליו? בוא נאמר את זה ככה, בן כספית הוכיח שאפשר להרים כדור מהקרן ולנגוח מהרחבה בעת בעונה אחת, אבל הסיפור המרכזי הוא באמת תיק אלף, תיק אלף שככל הנראה בין היתר מבוסס על דברים שבן כספית נתן למשטרה, וזה תהיה אם גם משטרת ישראל שהיא לוקחת, הרי מדובר באדם שיש לו, מעבר לזה שהוא עיתונאי, וזה גם שאלה לגבי חיסיון מקורות וכל הנושאים הללו ועל אתיקה עיתונאית, הרי הבן אדם עובד בלא לאהוב את נתניהו, בלכתוב על נתניהו. הוא כבר שנים בעצם רודף את נתניהו בצורות שונות, זה האובססיה שלו, הוא גם מודה בזה. אז יש לו אינטרס. עכשיו, שמנדלבליט ייקח מהבן אדם עם האינטרס הזה, בעצם את מה שמהווה תשתית אחר כך לתיקים אגב שנסגרים, כן? גם הסיפור של אילה גרסטל נסגר, גם מילצ'ן נסגר, כלומר חלקים ממנו נסגר, אבל צריך לומר, את יודעת מה, נניח זה, נעזוב את זה, גם הסיפור הוא גם ששי ניצן ומנדלית מפסיקים את ההעסקה שלו ברגע שהוא בתור מתחיל בתור מקור מודיעיני, ברגע שהוא מתחיל לאיים גם עליהם, שהם לא מפרסמים את הסיפורים שהוא מביא להם. מישהו מחזיק מישהו ניחה. בגרון. אני לא, אני אגיד לך מה, אני מתעלם, ואני ראיתי גם, הוא כתב מאמר בוואלה, אשכרה קוזק הנגזל. מה שאותי מעניין זה, איפה אתם, עמיתי העיתונאים? אנחנו חונכנו שלא מסגירים מקורות, אבל בטח ובטח חונכנו שאנחנו לא מקליטים מקור ומעבירים אותו למשטרה. ולכן אני כבר לא מתפלא על כלום, ואני, כאילו, את יודעת, אני נער הייתי וגם זקנתי, המשחק הזה, הפוזיציות הזה, מגעיל אותי, אבל פה חשבתי שנשמע איזה קול צלול לא, אז לגבי לא, הדבר אני הזה. אני יכולה להגיד לך, להרגיע אותך, לא, השתיקה הזאת תישאר גם בתקשורת וגם במקומות שהיו צריכים לחקור את הדבר הזה, כי כבר אין אף אחד שיכול לחקור לא את מה שקורה בפרקליטות ולא את מה שקורה במשטרה. אין מי ששומע על השומרים. טוב, נתחיל או שיש לך יש לי המון דברים מה לומר, השאלה אם אני יכולה. את יכולה, אבל היה פשוט משהו שהצחיק אותי. קדימה, אני עוצר את ההבטחות. רגע. זה נורא מצחיק פשוט. היה קורס בחוג למדעי המדינה באוניברסיטה העברית, שהנחתה אותו דוקטור גיל תלשיר, בנושא משילות נגד דמוקרטיה, ניתוח מדיני של ממשלות נתניהו. עכשיו, מה שקרה זה שהחבר של אחת הסטודנטיות, שבמקרה קוראים לו אבנר נתניהו, נכנס לה לזום והתחיל לדבר איתה, והיא לא זיהתה אותו. עכשיו, למה זה צחיק אותי? כי זה כל כך קלאסי של האקדמיה במגדל השם. אבנר נתניהו מדבר ולא זיהית. את מדברת על משילות נתניהו, אפילו היא לא זיהית את הבן של ראש הממשלה. נחמד. נחמד מאוד. בואו נתחיל. בואו. הערב בסיפור המרכזי, למרות הסגר, התחלואה משתוללת. מעל 10,000 מאומתים ביממה האחרונה, ביניהם נשים בהיריון במצב קשה. 40% מהמאומתים הם מהמגזר החרדי. המשטרה פיזרה אמש חתונה המונית בבני ברק. ראש הממשלה אמר, מדובר בשפיכות דמים. 24 שעות להשבעת ביידן לנשיא ארצות הברית, כוננות צי בוושינגטון וחשש ממאומות. מיד, פרשנות של דוקטור גדי טאו. וגם, אימפריית פייק ניוז, הישראלי שמפיץ חדשות כזב מארצות הברית ונעקב על ידי עשרות אלפים. הסיפור המרכזי, מתחילים. שוב ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב שרה. וערב טוב לפרופסור יעקב ברקון, מנהל מחלקת ילדים, הדסה הר הצופים. ערב טוב. ערב טוב. טוב, בואו, מנו, התחלואה משתוללת, אתמול יותר כמעט קרוב ל-10,000 מאומתים, אמנם הרבה יותר בדיקות, הגל השלישי תופס לנו, מפתיע אותך בעוצמתו? אכן זה מפתיע, חשבנו שגל השני זה המקסימום, אבל לצערי הרב עברנו כבר את הגל השני, ויש לזה כמה הסברים.
איך אתה מסביר שאנחנו בהתחסנות כזאת מצוינת, ועדיין הגל הזה מכה בנו ככה? יש כמה גורמים. אחד זה אי-הקפדה, ואנחנו רואים את זה כל הזמן, על הנועלים, המשך חתונות ומסחר שהיה וטיולים. ובנוסף לזה גם יש עכשיו גל של וירוסים חדשים, של מוטציות חדשות, שהן הרבה יותר מדבקות. מספר מחקרים כבר הראו שהם מדבקים ב-50% יותר, ב-70% יותר. כי מדבקות אנחנו יודעים, אבל התהייה שאנחנו שומעים למשל אנשים הרות, חולות וצעירים חולים, הם המספרים האלה בגלל קצב ההדבקה, או בגלל שהווריאנט יותר אלים מהווריאנט המקורי? זה ממש שינוי של יומיים אחרונים. עד עכשיו זה נחשב, גם המחקרים הראו שהווריאנטים האלה הם יותר, לא יותר קשים, הם בהחלט יותר מדבקים, וגם אם בגל שני במקסימום היו 5,000 ממוצע נדבקים ביום, אז עכשיו הגענו לממוצע שבועי של כמעט 9,000, מעל 8,000. אז יש לנו פשוט יותר חולים. כלומר, המספרים עולים, ככה זה נראה. ולכן אנחנו רואים גם נכון, צעירים יותר נכון, שנדבקים. במספרים גדולים, כן. השאלה היא, למשל, נשים בהיריון, שזה כמובן מפחיד ישר כל מי שרואה ידיעה כזאת, וגם על צעירים יותר שנמצאים במצב קשה, האם רואים איזשהו מחקר שאומר אלה נשים שהיו עם מערכת חיסון חלשה יותר או משהו כזה, או שפשוט אישה בהיריון יכול להיות שהיא יותר פגיעה? תראה, אז אישה בהיריון בשלבים מתקדמים היא בהחלט יותר פגיעה. גם יש בעיות אחרות שהן קשורות בהיריון, בנשים מבוגרות, ביולדות שילדו הרבה פעמים. אז יש כל מיני גורמי סיכון, ופשוט בגלל התחלואה הגבוהה יש יותר חולות, יש יותר נשים בהיריון שהן נדבקות. אבל ייתכן, וגם אחר כך יתברר, קשה לנבא, אבל ייתכן שאחר כך יתברר שגם השינוי הזה, המוטציה הזאת, יותר אלימה. אבל עד עכשיו לא הייתה עדות לכאן. אנחנו לא יכולים להגיד את זה, ולא נביא, לא נכניס לפניקה מיותר. ממש לא. אם אנחנו כבר מדברים על נשים בהיריון, יש תהייה לגבי החיסונים. היום עשו, בגיוון שכמעט כל חיסון לא בוחנים אותו על נשים בהיריון, זה לא מקובל. לדעתך, אני שמעתי את אחד מנהלות מהמחלקות נשים, אני לא זוכר את שמה, אומרת ש אפשר לקחת את הצ'אנס הזה וכן לחסן נשים בהיריון אם אנחנו רואים את ההתרחשויות הללו. אז בתחילת החיסונים, ההנחיות של משרד הבריאות, ההנחיה של משרד הבריאות הייתה מכיוון שזה לא נבדק בנשים מניקות ובנשים בהיריון, אז לא לחסן אותם, אבל ההנחיה הזאת, אז למה מנכ״ל משרד הבריאות עכשיו אמר שזה, לא, ההנחיה הזאת השתנתה תוך מספר ימים, וזהו עולם. ולמעשה אין הוריית נגד. מנכ״ל משרד הבריאות ממש עכשיו אמר שהם יתעדפו נשים בהיריון. אז עד עכשיו לא הייתה המלצה חד משמעית לחסן נשים בהיריון, וכל מקרה לגופו. זה תלוי במידת חשיפה של האישה, תלוי בבעיות רקע שלה, אז אין המלצה גורפת, וגם אני לא מכיר את כל הפרטים, אבל היום יצא איגוד רופאי נשים בישראל, יצא בהמלצות לגבי החיסון. אני פשוט לא מכיר את כל הפרטים, אז עכשיו, אני לא רוצה להגיד. עכשיו, תמיד לאיגודי רופאים ולמי שמסתכל על המערכת בכללותה, יש אינטרס לחסן באופן ציבורי כדי שבאמת אנחנו נדאג שהמגפה הזאת תוריד מהכוח שלה. השאלה אם באופן ספציפי לכל אישה ואישה, אתה חושב שזה נכון? כלומר, זה כן אולי סיכון ש אז זה מה שאמרתי, אין המלצה גורפת לחסן את כל הנשים בהיריון. זאת אומרת, אין מניעה, אפשר לחסן נשים בהיריון, בכל מקרה לגופו, כל אחד צריך להתייעץ עם הרופא שלה, שישקול מה הסיכון שלה, אם היא רופאה, ועובדת בבית ספר. בוודאי. אז בואו נסכם עד עכשיו. מה שאדוני אומר, פרופסור ברקון אומר, הסיבה שאנחנו נמצאים בכזו עלייה של תחלואה נובעת כרגע, ממה שאנחנו יודעים, מהיכולת של הווריאנטים החדשים לדבק יותר מהווריאנט הקודם. בהחלט. זו הסיבה, ולא בגלל שמדובר בווריאנט אלים יותר. לא גילינו דבר כזה. לא נראה נכון להיות. לא נחשף. ואנחנו יודעים גם, אפשר לומר שהחיסונים, הם במיוחד אחרי המנה השנייה, אמורים כאילו להוריד את התחלואה, או לפחות לקבל את המחלה בצורה קלה יותר. בהחלט. אז א', זה מה שאירוע המחקרים של פייזר, שהסמך זה החלטנו לחסן את כל האוכלוסייה. אבל יותר מזה, לפני ימים בודדים יצאו סיכומים, זה לא מחקר מדעי שפורסם, אבל גם סיכומים של קופת חולים כללית, על בסיס של כ-400 אלף איש, 200 אלף איש קיבלו חיסון, 200 אלף לא קיבלו, וזה הראה ירידה בתחלואה, אפילו אחרי חיסון ראשון. אותו דבר עם מכבי.
בוא נדבר רגע על החיסונים. אתה יודע, מעל 2 מיליון איש התחסנו, עדיין כל אחד שהולך לתת את הזרוע שלו טיפה חושש, צוחקים את זה שיש זנב, אבל כן, אנחנו ראינו אולי דיבורים על איזשהו שיתוק בחצי פנים, כל מיני דברים כאלה, הידיעות של דברים שהם בשוליים הופכים להיות נורא נורא מפחידים. תראו, תמיד אנשים פחדו מלא נודע. גם בימי ביניים היו הרבה דברים שלא ידעו להסביר אותם. Mm-hmm. אני עדיין לא מבין איך מטוס טס ולא נופל. באמת, אני לא יודע. זה חשובים הרגע. עדיין אני טס. אבל גם שלוי פסטר עשה את, את החיסון שלו, גם כן בטח פחדו. נדמה לי שהבעיה היותר גדולה זה לא מה שהשרלטנות ברשת, יש כל מיני, כולל רבנים וכו', שמראים כל מיני סרטונים. הבעיה היא, למשל, ואנחנו נעסוק בזה יותר מאוחר, שבאה ועדת הלסינקי וזרקה אתמול רימון לתוך הנגמש. ועכשיו מנו כן, ואחר כך חזרו בהם, ובינתיים אנחנו, בינתיים אנשים ישבו וראו אתמול, למשל בערוץ 2, בערוץ 12, אצל עודד בן עמוי, מדבר על הניסוי בחיסון. הניסוי, צריך לומר לאנשים, כבר נעשה. עובדה, FDA אישר אותו. אבל בואו נדבר על המחלקות. אמנם אתה זכית, אתה בבית חולים, שכל החולים של הקורונה מופנים לאח הגדול, בעין כרם. אבל מה המצב, כאילו, מה, אתה מעביר אנשי צוות לעין כרם? בהחלט, אז א', גם מטיפול יומיומי זה מעמיד קשיים רבים, כי הרבה מאוד חולים שמגיעים אלינו, הם מתגלים כחולי קורונה, אז כבר למעשה אנחנו מפעילים מערכת כפולה של חדרי מיון, חדר מיון לחולים חשודים וחדר מיון רגיל. נורא חשוב שבן אדם שמגיע לבית חולים, הוא ידע ישקר. שלא ידבק שם. לא, אני לא, רק אבל חסר. אבל כי דיברנו משקרים? לפני כן. לא, אז אני שואל אותך, משקרים? בטח שמשקרים. זאת אומרת, אנשים באים בכוונה תחילה, לא מספרים שהם חולים. אני לא יודע, לא חקרתי אותם, לא הגשתי. לא, אבל אנחנו מדברים על מספרים בודדים, או אנחנו מדברים על בעיה שאתם... זה בהחלט בעיה שאנחנו נתקלים בה. עכשיו, אז החולים, יש לנו מזל, אפשר להגיד, שאנחנו לא מטפלים בחולי קורונה. כן. אבל גם בהדסה עין כרם, גם בשערי צדק, יש עומס רב של החולים. ירושלים מובילה במספר חולים, וגם במספר חולים קשים. בכל אחד מבתי חולים מאושפזים למעלה מ-100 חולים קשים. אז זה אומר, לדוגמה, בהדסה עין כרם, שנפתחו בנוסף ל4 מחלקות פנימיות הקיימות, נפתחו עוד 4 מחלקות קורונה, אז בוודאי הצוות הוא אותו צוות. אותו צוות. אם מתגברים אותו. חדרי אנחנו... טיפול נמרץ בעצם, זה בהחלט, מחלקות בהחלט. קורונה. מדובר פה בטיפול נמרץ, אחיות מבית חולים הר הצופים, כוח אדם סיעודי, מועבר לעזרה, אבל אנחנו שומעים על כל מיני מקרים מצערים, וככל שיהיו יותר חולים קשים, יותר חולים שדורשים לנמרץ, נדרשים לטיפול נמרץ, אז ככה אנחנו פוחדים יותר ויותר שיהיו תקלות כאלה. אז בוא נתייחס באמת למחאה של בתי החולים הציבוריים, צריך לומר, בניגוד לבתי החולים הממשלתיים ולבתי החולים של קופות החולים, יש שבתי החולים הציבוריים, או החסם מפרטים, כמו שהדסה, צריך להזכיר שהדסה, המכה הגדולה שלה, לא קשורה רק בממשלה, היא קשורה גם למה שקרה בארצות הברית עם מיידוף. אבל אתם, מה, אתם על הקנטים? אתם רגע לפני פשיטת רגל שוב? תראה, זה מה שאני יודע, לשמחתי הרבה, אנחנו, הדרג של מנהלי מחלקות, אנחנו לא רואים את זה, אין בעיה, אבל אנחנו יודעים שיש חובות ענקים, מתקשים לשלם משכורות, מתקשים לרכוש ציוד שנדרש לטפל בחולים, וכל הבתי חולים הפרטיים, ציבוריים, עומדים בפני שוקת שבורה וחייב להינתן פתרון בהקדם. לסיום, כדי שנצא עם משהו שאנחנו לוקחים איתנו, הרי רבים מאיתנו כבר התחילו שלב של חיסונים, האם אנחנו יכולים עדיין להעביר את הנגיף? כלומר, גם אם אנחנו חלינו או שכבר חוסנו, האם אנחנו יכולים להסתובב בלי מסכות לצורך העניין? אנחנו בזמן קרוב בוודאי לא נוכל להסתובב בלי מסכות, אבל הגענו להישגים אדירים, 25% מאוכלוסייה בסיכון כבר מחוסנת, 5% כבר קיבלו חיסון שני, זה הישג מדהים. אני חבל שאין לנו הישגים גם במניעת המחלה, בהתנהגות, ותוך כמה חודשים, תוך חודש, חודשיים, אנחנו אמורים להגיע
לאחוז גבוה, כי 60%, 70%, שאפשר יהיה לדבר על חסינות העדר, אבל הדרך לשם... אנחנו נזמין אותך כן, ראינו מה קרה בסין. אגב, ראינו מה קרה בשוודיה, וצריך להגיד, וזה צריך לומר, בלי שום קשר, אנחנו נסוק עוד מעט באמת במה שקורה בחלקים במגזר החרדי, לא בכולם, אבל בחלקים משמעותיים, צריך לומר, שבכל העולם המערבי יש בעיה של אכיפה. זה לא נכון רק לישראל, זה נכון גם לכל מדינות אירופה ולארצות הברית. רק אנחנו אוהבים נורא להתחבק, להתקהל. אבל לכן ההשוואה למדינות מזרח אסיה היא מגוחכת, משום שמדובר במדינות שמראש גם חוו את הסאס, וגם הנכונות האזרחית, חלקם הם גם דמוקרטיות, בוא נאמר, בטח על סינגפור, מפוקפקות מאוד, עם אמצעי שליטה אלקטרונים. בוא, עכשיו, זה מקומות שאסור לזרוק מסטיק. אז כן, אז אנחנו יכולים לקנע, ואנחנו כאילו עם אחר. פרופסור יעקב ברקוד, מנהל מחלקת ילדים, הדס הר הצופים, אני מאחל לך שלא יגיעו אליך ילדים כמה שפחות, ושהעבודה שלך, שידיך היו ריקות. ובוא נראה מה שאומר לפני שעה קלה ראש הממשלה, ומיד אחר כך נצא לפרסומות. אנחנו במרוץ צמוד בין מבצע החיסונים הענק שלנו לבין התחלואה הגואה בכל העולם בגלל המוטציות. מדינות רבות באירופה, במקום להפסיק את הסגר שלהם כמתוכנן, מאריכות עכשיו את הסגר עד מרץ וגם אפילו עד אפריל. אנחנו חייבים להמשיך לקבל את ההחלטות הנכונות למען אזרחי ישראל. אנחנו צריכים להחליט מיד על הערכה נוספת של הסגר, של הסגר הקיים. זה אולי לא פופולרי, זה אולי לא נוח בתקופת בחירות, אבל זה מה שאנחנו צריכים להחליט היום, ואני מצפה מכולם לתמוך בזה. זהו, אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שוב שלום צופות וצופים, חזרנו ועוד מעט נדבר באמת על, מה, על, ה, על, ה, על המתרחש במגזר החרדי ואיך מייצרים כאילו הבנה של האירוע המסוכן הזה, אבל עוד לפני כן, שרה, רוצים לדבר על פייק ניוז, ולמה הוא מעניין אותנו, כי למה פייק ניוז מעניין אותנו? מעניין אותנו פייק ניוז. אבל אני חייב להגיד לך עוד משהו, לתת קרדיט ליותם זמרי האהוב, שכאילו, גם הוא משדר פה בערוץ לפעמים, הוא, כמו שאמרנו לפנות ערב, בן כספית מפרסם טקסט בוואלה ניוז, שבו הוא מתגולל על ראש הממשלה, משום שראש הממשלה כתב נגדו בעקבות העובדה שמתברר שבן כספית הוא מודיע. כן, לא, אבל מה הוא כותב שמה? אז הוא כותב ש... פנו אליו, הוא בכלל לא רצה. כן, כן, הוא הכריח אותו כמעט, אבל מה שהוא אומר, נתניהו כותב, הוא אומר על נתניהו שהוא כתב פוסט הסתה, בעצמו הוא כותב על נתניהו, המוטציה המסוכנת שהפכת להיות. כלומר, איך אומר, איך מסכם יותם? מתבחין על פוסט הסתה, קורא לו מוטציה מסוכנת שתשרוף את המדינה, חולה על המודעות העצמית של כספי. עכשיו בואו נראה מודעות עצמית של ישראלי אחר, ובעצם חוסר מודעות עצמית. את הסיפור הזה מביא לנו מוטי קסטל שלנו. אהלן, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו מדברים על ישראלי שחי בקנדה. הוא ניצל את הוואקום של הרבה אנשים שמאוכזבים מהפסדו של טראמפ בבחירות, ומפיץ פייק ניוז בכמויות. בואו נראה את הכתבה שהכנו. ג'ו ביידן יעלה לדוכן, השופט יגיע מולו, ייתן לו את ספר התנך בידו, הוא יחזיק את ספר התנך, הוא ירים את היד. באותה שנייה, עכשיו תקשיבו לי טוב, עוצרים אותו, חיילים נכנסים ועוצרים אותו בשידור חיים מול כל העולם. לא היינו תורכים להתייחס להזיה התורנית הזו, אלמלא הצליח רונן ישראלסקי, במאי ישראלי לשעבר שחי בטורונטו, לסחוף אחריו עשרות אלפי צופים צמאי תקווה. מישהו בארצות הברית אתמול פרסם, אני לא יודע כמה, אין לי דרך לאמת את זה, אני רק משתף אתכם במידע שהגיע אליי, שהוא כבר קיבל הזמנה לטקס ההשבעה של טראמפ. אזרחים רבים המאמינים כי הבחירות בארצות הברית זויפו, מסרבים להשלים עם עזיבתו הקרובה של הנשיא האהוב, ובצר להם פנו למישהו שימכור להם אשליות. ישראלסקי שהקים אתר בשם פרספקטיבה, לא מאכזב. להערכתי, יוצאו צווי מעצר, לדעתי בין לילה, בין לילה, כל החבורה הזאת של פלוסי, הדמוקרטים, בעלים של רשתות תקשורת בארצות הברית, חבורה של מאות אנשים, בין לילה ייעצרו. אמנם ישראלסקי תורח לסייג רבות בפרסומיו את התכנים המופרכים שהוא משתף, אף משלב בדבריו חלקי מידע אמיתיים שהתפרסמו, אך נדמה שזו בדיוק חלק מהשיטה. אני זורק עליכם את המידע, אתם תסיקו את המסקנות. שבשעות האחרונות
יוצא מידע ש-250 אלף חיילים סינים, קומוניסטים, התמקמו גם בתוך ארצות הברית, גם בקנדה, גם במקסיקו, ובעצם מחכים לשעת השין, או מחכים לאיזושהי הוראה, בתור מה שנקרא תאים רדומים, לחדור לתוך ארצות הברית ולבצע איזושהי הפיכה. ואם במסקנותיו של רונן עסקינן, אזי אפיפיור עצור, 250 אלף סינים יפלשו מחר לארצות הברית ויבצעו הפיכה צבאית, ג'ו ביידן, הוא בכלל הולך לכלא להרבה שנים. המקורות שלי אומרים שהאפיפיור נעצר, אוקיי? אני אומר את זה עם כל הזהירות, הצלבתי את זה עם שלושה מקורות, אני אמשיך לעבוד על זה, אני מביא לכם כרגע את המידע, אם יתברר שהמידע הזה לא נכון, אני אהיה הראשון לבוא ולהגיד, חבר'ה, זה מידע לא נכון. ישראלסקי גם נותן במה נכבדת להוגד דעות נוסף בשם ירון גל וייס, הטוען כי הקורונה היא המצאה, כי האילומינטי שולטים בעולם ועוד מיני קונספירציות שונות ומשונות. כאשר טענה אחת המגיבות כי רונן מפיץ פייק ניוז, מיהר האחרון לשלוח מכתב תביעת דיבה, תוך שהוא מאיים בדרישה לעשרות אלפי דולרים. הטענה, פגיעה בחופש הדיבור. כמה אירוני, ככה מצחיק. אבל כאמור, את עשרות אלפי העוקבים האדוקים והמודאגים, המשוכנעים כי מלחמה עלולה לפרוץ בכל רגע, דיווחיו של ישראלסקי, מצחיקים הרבה פחות. שמע... רגע, אני לא קיבלתי הזמנה להשבעה של טראמפ. אני זומנתי לחקירה של האפיפיור, אבל אני בדיוק, אני מודיע למשטרת ישראל, אז אני לא יכול להודיע למשטרת רומא. בעניין הזה בדיוק קיבלתי עכשיו ממש, הרגע, קיבלתי מידע. כן. שאתה לא יכול להצליב אותו. אני לא יכול להצליב אותו. טוב, אתה אסור, אתה כתב מה, אתה בא להסתלבט על המגיש. רגע, אני חייב לומר משהו. זה לא אתר פרספקטיבה הישראלי המוכר והאהוב. והאמין והחשוב. שעורך אותו חנן עמיהור. זה פרספקטיבה שישראלבסקי הזה המציא. אוקיי, אמרנו את זה. יתר ביטחון, פניתי היום לשגרירות הוותיקן. שם אמרו כמובן שהאפיפיור חופשי ומאושר. הרבה מהדברים שרונן ישראלסקי אמר כמובן לא קרו. כי שמו, אתה לא מבין, כי שמו כפיל לאפיפיור. אתה טועה. אתה צוחק, אבל יש אנשים שקנו גם את התאות המוסחות האלה. אתה יודע למה זה חשוב? למה האייטם הזה חשוב? האייטם הזה חשוב, כי אני מקבל כל מיני, תראה, אני מאוד הצטערתי על מפלתו של דונלד טראמפ, דונלד בן פרד, טראמפי האהוב. אבל אני אמרתי שכל הזמן טענו כלפיי, למה אתם לא מדווחים על הזיופים, למה? וכולי, אמרתי, תשמעו, שיבואו סיפורים, יגיע לבית משפט, נדווח כל דבר ודבר, אינו נהיה אחראים, אנחנו יכולים. ומה שקרה שתוך כדי אנשים היו באים, ואתה לא רואה מה כותב הבחור הזה, מה הוא אומר? כן. ומשמה, הוא רואה את זה. יש שם סינים שעוד רגע מגיעים וכובשים את ארצות הברית. האמת היא שזה קשור גם לתיאוריות הקונספירציה על הקורונה, ויש אנשים שיש להם מבנה שיעותי, הוא מחפש איפה עובדים עליו. בוא נגלה לך סוד. את כל סיפור ג'פרי אפסטיין וכולי, הגעתי אליו מאתרי קונספירציה. כלומר, לפעמים, בתוך הקונספירציה של 100%, יש 10% גרעין של אמת. השאלה באמת, איך אתה ממצא את המוץ מתוך הטבע. בדיוק, אני חייב לקרוא. בדיוק זה הנושא. הוא אומר הרבה דברים אמיתיים. אני חייב להדגיש את זה. הרבה דברים, חלקי מידע אמיתי שפורסם. הוא מנפח את זה בכישרון לממדים מפלצתיים. תקיפות באיראן, רעידות אדמה שהתרחשו, אירועים מאירועים שונים. יש תגובות? הוא נתן לך תגובה, ישראלסקי? כן, ישראלסקי נתן תגובה, והיא, כאמור, אמרנו אותה. הוא אומר כך, לאורך חצי השנה האחרונה, מהיום בו הקמתי את ערוץ פרספקטיבה, קידמתי והמשיך לקדם את חופש הביטוי והדעה החופשית. אין לי יכולת לדעת מה יקרה מחר. כל מה שפרסמתי כפי שחזרתי והדגשתי היה ניתוח שלי מהשטח מרחובות וושינגטון, ולאחר שיחות מעמיקות עם אנשים רבים דמוקרטיים ורפובליקנים, צר לי שערוץ 20 יכול לקחת חלק בהכפשת שמי. עכשיו אני אומר, מה שעצוב בסיפור הזה, זה שעשרות אלפי ישראלים, חלקם הערכתי, ועדיין אני מעריך, אבל אני חושב, הם מסרבים להשלים עם הפסד. לא ניכנס אם היו זיופים או לא היו זיופים, אבל המציאות היא מציאות, אי אפשר להכחיש אותה. כן, אין צבא סיני שעומד לפלוש לעצמו. כן, עכשיו הוא גם נעלם ביומיים האחרונים. הוא לקח מנוחה, הבנתי. פייסבוק הסירו אכן את החשבון שלו לצמיתות, את שני הדברים, כי הם טוענים שהוא משתף תיאוריות של QAnon, זה גם... כן, זה עוד דבר. שוב, אני אומר, תמיד, צריך תמיד לברור את המוץ מהטבל. גם יש דברים, ואני האחרון שיזלזל במקורות מידע הזויים. לפעמים מקורות מידע, כאילו, שנראים לך ככה ככה, מביאים לך סיפורים ענקים. הרי עוד שתי קטנות ממש, אני חייב להוסיף על זה. נו. על העניין של התרומות שעוד לא נגענו. וגם עוד משהו, אנשים חושבים
שהוא מגן על נתניהו ועל טראמפ, הרי זה הנושא. אז יש פוסט מעניין בפייסבוק שמצאתי, כאשר היה נדמה ב-2019 שנתניהו הולך הביתה, מי רונן לרשום דרכות? טוב, אנחנו לא עושים קוצירות לנתניהו. לא, אני רק אומר, הוא מי לזרוק אבל לך הנופל, להגיד שצריך לגמור עם זה וכמה שיותר מהר. בקיצור, לפי איך שהרוח okay. נושבת ומה שייתן זה יותר... לא משנה, לא, אנחנו לא עושים את זה בשביל... עכשיו יגידו שעשינו את זה אולי בטעות. לא, לא, אני רק רוצה להראות לצופים. צריך להיזהר, אם אתה רוצה להביא חדשות, צריך okay. להיזהר מפייק. ומי שהאשים אותנו שאנחנו לא מתייחסים לדברים האלה, זה פייק. זה פייק, זה לא אמיתי. תודה רבה, מוטי קסטל. הנה לא פייק. בואו תראו מה קרה אתמול בערב בבני ברק. זה לא פייק, זה קרה באמת במציאות בבני ברק. בואו נראה. Okay. חתונת המונים, 700 איש. עכשיו תראי, כשהם מדברים איתי... חסידות קרצ'נף בבני ברק. כן, אני חושב שזה השם, קשה לי לראות את זה, אני נסלק. עם היידיש הזה. קרצ'נף. אני לא יודע, זה... צריך להגיד את זה במבטא רומני. אה, הם רומנים? כן. אוקיי. Okay. זה מחסידות נדבורנה, סיגט, פרי מישלן. כן, אבל אנחנו עכשיו, אני מבין, אבל אני לא בא כאילו להרים להם. אני חושב שזה שערורייה. יש גם מעבר לעניין... של מעבר, את יודעת, אני יכול לקבל משפחות גדולות קשה בבית, לומדים בחוץ, יש זה וכולי, ומתווכחים על לימודים ולימוד תורה, אני מבין. אני יכול להבין דברים של פיקוח נפש או מה שנראה להם. אני לא יכול להבין חתונה. לא, זה בעיניי חילול השם. מעבר לחילול השם. איפה ערבות? אנחנו עם אחד? לא, או שאנחנו עם אחד? נכון. אנחנו עם? יש לכם אחריות גם עלינו? מאוד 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 קשה לגייס תמיכה. כשאתה אומר, כמו שאמרת, כשאתה אומר, קשה לי, אין לנו מחשבים בבית, אני תלמוד תורה מעל הכל, כל הדברים האלה, עוד יש לזה איזשהו היגיון. הדבר הזה, חתונה כולם רוצים. באמצע סגר, זה פשוט אצבע בעין. אני נזהר במילים שלי. אנשים לא הולכים לעבוד בגלל שיש תחתונה. אני נזהר במילים שלי, ואני חושב ששוב, רוב הציבור החרדי, וצריך להגיד, אני אומר וחוזר ואומר, לא שותף לאירועים האלו, ולא חלק מהדבר הזה. אבל מי שעושה את זה, ואם הוא רואה אותנו, מה אתם אומרים לעם ישראל? מה אתם אומרים לאנשים, כאילו גם כן, כמוכם, שיש להם, שהם לא הולכים לעבודה, הם לא מתפלזים, אומרים, אוקיי, שולחים את הילדים שלכם בבית ספר, אנחנו לא, אבל אתם עושים חתונות? שלום למני חדד, מנהל מטה ההסברה למגזר החרדי, וכל הקשור בעניין הזה, מה, לא מבינים שזה הורג, שזה ממית, שאנשים... ערב טוב. ערב טוב, אני קצת, אני מתרגש. אני איתך. אני איתך ביחד, אני רואה את התמונות האלה ואת הסרטונים הללו, ואני כמוכם בדיוק פשוט מזועזע ובא לתלוש את השערות, כי זה מעצבן ומתסכל, כי זה אוכלוסייה שלמה. המגזר החרדי הוא ברוך השם היום מונה מעל מיליון נפש, ורובם שומרים על ההנחיות ומקפידים עם כל הקושי, עוד דעת, לא ניגע, אתה יודע, עכשיו עם מדגדקים... לכולם, אגב, לכולם קשה. מדגדקים מאוד, אבל... תיקח משפחה עם 8-9 ילדים ב-70 מטר, זה קשה פי כמה וכמה. קשה. ובאמת משתדלים, ולא שולחים למוסדות והכל, ופתאום מגיע לך השוליים, אני מדגיז השוליים. אבל למה זה, רגע, בוא קודם נבין עד כמה זה שוליים, בסדר? כי ראינו גם לפני שבועיים חתונה בביתר. ודבר שני, בוא תסביר לי איך זה קורה, מה המנגנון מאחורה. האדמור הוא לא מבין בהלכה הבסיסית שזה פיקוח נפש. וזה עוד חסידות קטנה, אנחנו ראינו חסידויות גדולות כמו בלז בסיבוב ובסגר השני, שגם כן לא ספרו איתו. אני לא הגעתי לדברר אותם, אבל אני בהמשך לדיון הקודם שלכם על פייק, שם זה אוחז, שם זה נמצא. יש חלק לא גדול מהרבנים או מהציבור, כמו בכל העולם, שטוענים שהקורונה זה פייק. ועל זה זה יושב, הם לא באמת מאמינים שזה פייק, כי הם רואים את התחלואה, והם רואים את הנפטרים, והם רואים את החולים. בכל החסידויות האלה שחגגו, בסוף היו נפטרים. בסוף היו לוויות, נשארו יתומים ונשארו אלמנות. אז. וקשה להם, אחרי שאמרו שהכל בסדר, ואפשר לעשות חתונה, ואפשר לעשות אירועים, פתאום לרדת מהעץ. ראינו לדוגמה בבלז, הזכרתם את בלז. החסידות הראשונה כמעט, שהייתה איתה הידברות נכונה וטובה, לגבי החיסונים, זה הייתה בלז, הם כינסו את הבדץ בלז, את הבדץ שלהם, כן. והגענו עם פרופסור גרוטו, עשינו דיון שלהם, הם הגיעו עם ערימה של שאלות ודיונים על החיסון שהם שמעו... האדמור בעצמו? הבדץ שלו, ואחרי זה האדמור הצטרף מעניין. להמלצה של הבדץ, וקרא והורה לכולם להתחסן. שים לב, תבדיל, שרוצים לנתק אותם מהאורח חיים שלהם, קשה להם. אבל מה זה לנתק מהאורח חיים? יש דבר כזה, תשמע, אנחנו... חשבתי שמדובר בעם אחד. אוקיי, יש מקובל עלינו שיש דברים שגם הציבור החרדי לא עושה. אתה יודע, אני לא מאלה באמת שבא ואומר, למה לא כולם מתגייסים וכולי.
הכל טוב. אבל פה הם רואים ישראלים נאנקים. נשארים בבית, לא עובדים וכולי. הם מבינים גם את ה... הם לא מבינים את המראות האלה, את התמונות האלה. בוודאי. אגב, וזה נכון, אגב, גם בבריטניה, גם באנגליה יש להם בעיה עם יהודים אורתודוקסים חרדים, לא כיפות סרוגות, שגם הם עדיין מקיימים תפילות ומניינים וכולי. אז שוב, התחלנו עם זה, זה מיעוט. המיעוט הזה, כמו שהוא קיים בבלפור, כמו שהוא קיים בתל אביב, הוא קיים גם במגזר החרדי. אי אפשר בכלל לדמות. המיעוט הזה, לצערנו הרב, עושה נזק, ואם, ככל שתהיה אכיפה, וככל שהמנהיגים החרדים, הפוליטיקאים, ואני שמח מאוד שהתקשורת החרדית מסייעת בימים האחרונים למאבק הזה, ויוצאת נחרץ נגד אותם חסידיות ואותם אנשים שמארגנים את האירועים האלה, זה לא יעצר. מה אתם יכולים לעשות? אמרת ישיבה, למשל, עם בדץ בלז, מה עוד? זה מעניין איך אתם יכולים להגיע לחברה. אנחנו באמת עושים את המקסימום האפשרי, היום כל היום דנו. תן דוגמאות. אני אתן לך דוגמאות. יש בקרב הנשים החרדיות, יש קבוצה מאוד גדולה של נשים חרדיות שהן עובדות בהוראה, mm-hmm. הן גננות, מורות, עוזרות, צייעות וכו'. אין עכשיו צריכות לצאת להתחסן, כי מורידים גם את ההוראה וגם מורידים את הגילאים לאט לאט. ויש לנו דחף מאוד גדול להוציא אותן להתחסן. אבל מה? יש פייק שהחיסון פוגע בנשים, בהיריון, והחיסון פוגע בתולדה. איך מתמודדים? אז אנחנו כל היום ריכזנו רופאים מומחים מכל הבתי חולים בארץ, שבקשר עם הציבור החרדי, שבקשר עם יועצי הרפואה החרדים, ואותם רופאים הולכים להוציא מסמך וכל קורא, מאוד מאוד ברור, קודם כל, עבור הרבנים, שהרבנים יוכלו להיות בטוחים להורות לאותם בעלים ולאותם mm-hmm. קהילות, לכו ותתחסנו, אל תפחדו, ואחרי זה גם הכל קורה שיוצא מהרופאים, שהוא לא, דרך אגב, הוא לא רופא של משרד הבריאות, זה מנהלי מחלקות בבתי חולים, אז זה מרגיע את האש, ואנחנו מתמודדים רכבים שמסתובבים עם רמקולים ואומרים לכו להתחסן, או תישארו, נצחו הרלים מצוקים, תשמעו, יש פה נשים בהיריון, תשע נשים נמצאות בבת חולים במצב קשה, נשים צעירות. אז עושים את זה, משתמשים בכלים האלה? אנחנו משתמשים גם בהודעות IVR, שמיליוני שיש להם טלפון קשר וטלפון בבית, מקבלים הודעה של דקה בערך, שבה ההודעה הזאת אנחנו מסבירים את מצב התחלואה. מי הדמות הרפואית המשמעותית, נגיד, אני חושב, הרב פירר, למה לא שומעים אותו אומר, למה לא לוקחים אותו אומר, על החיסונים שלו מסוכן מתווה? הרב פירר יצא בכל גדול, ובזכותו דרך אגב, ניתה פריצה דרך מאוד טובה, עשינו בהתחלה דיונים עם הבדצים, ומשם יצא. אני חייב לציין שברוך השם, לא שיערנו ולא חשבנו שתהיה הצלחה. אני קורא לזה הצלחה, כי אנחנו אוחזים, אם נוריד לדוגמה בבני ברק, יש לי 14% מחלימים בקרב גילאי 60 ומעלה, אנחנו אוחזים בקרוב ל-80% מחוסנים. מ-60 ומעלה. מ-60 ומעלה, אם אנחנו מורידים את אלה שהחלימו שלא מתחסנים. אבל מעבר להביא את הרבנים, מעבר להביא את הבדצים, מעבר להביא את הרופאים שיתנו וכו'. בסוף זה מגיע בשקבילים, השיטות האלה. IVR, הודעות לטלפון לאנשים, ואנחנו עושים את זה בימי שישי, לא לצאת להתפעל בבתי כנסת, רק בניינים בחוץ. אנחנו עושים... תראו, הלוויות מנויות. תראו את הגופות, תראו את ה... בואי נספר לכם משהו. אני רוצה להגיד לכם משהו. התמונה שבאמת עשתה לי הכי קושי עם ה... אני לא רוצה להגיד החברה החרדית, אבל ילד שאיבד את אבא שלו מהקורונה, שיושבים מולו 20 גברים ללא מסכות כדי לנחם אותו, זה היה באמת, זה היה תמונה מהסגר הראשון. אפשר להשמיע את ההספד היום ונורא ששומעים את זה. אני אסביר. אותו ילד, הוא מגיע מחסידות שמתכחשת לקורונה. מי זה החסידות הזאת? בוא לא נתקוף בשמות, כי אנחנו לא נסיים. אבל מה, אבל את יודעת מה, יש פה מדינה, תופי. יפה, מטפלים בהם, לצערי לא מספיק, אנחנו מאוד מקווים שבימים האלה, גם המשטרה נכנסה ביתר עוז לתמונה ואוכפת היום בלילה, אני מאוד מקווה שלא יהיה מצב שיהיה חתונות, לא בבני ברק, לא בביתר, לא במודיעין, לא באילת, לא בירושלים. חביבי, הצלמרים, כן, הם לא ממש מבינים כנראה. אני רואה את ההבדל בין בני ברק לירושלים. אני אגיד לך איך אני מנתחת את ההבדלים. אני חושבת שזה מלמעלה, כן, אבל החסידות זה עולם של רגש. לעומת הליטאיות שהיא יותר כזאת יקית. ובעולם של רגש, כשהרגש הוא עובד שעות נוספות, אז יותר קל להפיץ פייק ניוז, ויותר קל להאמין לכל מיני דברים. זה גם נכון, ואני אסביר גם מה זה חסיד. חסיד קם בבוקר, בוא נשים רגע בצד השעות שהוא עובד והכל, אבל יש לו את החצר.
יש לו את הטישים עם הרבה, והרבה הוא הקדוש ברוך הוא השני כן. שלו, והרבה הוא המנהיג שלו, ויש לו את הטישים, ויש לו את התאווה, את הסעודות. בלי זה זה לא קיים. אבל... בוא נזכיר שבספירת העומר אנחנו לא מתחתנים בגלל שהייתה מגפה בקרב תלמידי רבי עקיבא. אז אנחנו חס וחלילה, אני מאחל... לעצור את המגפה הזאת ולחכות עם החתול. לנשים הערות, להחלים, אבל אם יהיה פה, וזה יכול לקרות, חס וחלילה, חס ושלום, יש נפגעים ביניהם, אני באמת, אני חושב שכאילו, אנחנו מקבלים פה, הטראומה אחרי הקורונה, יהיה פה טראומה לחברה החרדית, לחברה הישראלית, על הדרך שזה בה התנהל. ואני חושב שאנשים צריכים להסתכל לתוך עצמם, לתוך זה, מה אתם רוצים? מה זה לבוא להגיד? הוא אומר לי, לא הוא, אבל שאומרים, יש לי טיש ויש לי בית כנסת. מה לי, אין בית כנסת? מה, אני לא רוצה ללכת כאילו, מה אני... אז יש לי הצעה בשבילכם. מה, אני יהודי פחות טוב, אבל אני מבין, יש פה עכשיו מצב שאנשים מתים, תתעוררו. אז הנה, בשבת הקרובה, כבר בסוף שבוע הקרוב, יהיה בעיתונים החרדים דאבל, כפולת עמודים של מודעות אבל. מקרב מעולה, אני מקווה שכל מיני יועצים אסטרטגיים לרפואים, שהם גם עיתונאים ובעלי תורים, לא יגידו שבעצם אפשר לעשות חיסון עדר. והמבין, מבין, והמשכיל בעת העידו. זה מה שצריך לעשות. לוקחים את המסכה ואומרים לשם מצוות בעצם, ונשמרתם מאוד לנפשותכם. אין יותר מצווה חשובה מזה. ודאי. פיקוח נופש, טוב, זהו, עד כאן. זה. ואני אומר את זה, אני רוצה שיבינו אנשים כזה, אני אומר את זה מאהבה, שמשפחה גדולה בציבור החרדי, ואני מבין, ואני כואב לי גם על מה, על, על, על כל התדמית שנוצרת עכשיו. נכון, נכון. טוב, עכשיו אנחנו עוברים במעבר אחד לארצות הברית, לתל אביב. תודה רבה. תודה רבה שבאת לאולפנינו. דוקטור גדי טאו, מומחה להיסטוריה של ארצות הברית, בשיחת זום, מביתו, ערב השבעת ביידן. ג'ו ביידן, בשבילך. אהלן. אהלן, שלומכם. נו, מה אומרים? וושינגטון תחת כיבוש, יש שם 26,000 חיילים קרביים. זה בשביל למנוע מעוד 100 מטורללים להתפרץ לקפיטול או משהו כזה. זה כאילו אי אפשר כמעט לתאר את גודל הצביעות, כי האנשים האלה שעכשיו מסבירים לנו כמה זה חיוני, כשהיו מאומות בוושינגטון בקיץ אחרי ג'ורג' פלויד, כמעט לא הצליחו להסתיר את רצונם שהפורעים יגיעו לבית הלבן. וזה פורעים ששרפו כנסייה לא רחוק מהבית הלבן. זה היו אנשים באמת מסוכנים. עכשיו, אני לא רוצה לזלזל באידיוטים, ובטח לא בפרינג' הנאו-נאצי המטורף שהיה בקצה של התפרעות בקפיטול, וגם לא להפחית מהאחריות של טראמפ, שאני לא מצליח להבין מה הוא חשב שיקרה. אבל זה שמוכרים לנו בתקשורת את הדבר הזה בתור ניסיון הפיכה, זה התגלמות חוסר הבושה של הנרטיב. גדי. ככה עושים ניסיון הפיכה? מה היה? איך היו תופסים את השלטון פה? על ידי זה שגנבו את הפודיום של ננסי פלוסי? שנכנסו אנשים עם פרוות ועשו שטויות, כאילו, אבל אני אגיד לך מה, הרי זה היה די ברור, הם חיכו לרגע הזה, זה הייתה ההזדמנות, ואז הם עושים פה אוברקילינג, וכל החיילים האלה בוושינגטון, זה כדי לשדר אלו המערכת משדרת כמה זה מסוכן וכולי, כשבאותו הם שוכחים שלפני 4 שנים ממש, בהשבעה של טראמפ, היו הפגנות אלימות בכל רחבי ארצות הברית נגד הכניסה שלו לתפקיד. אבל יש אלימות שמאלנית, וזאת אלימות יפה, ויש אלימות מהימין ש... כנגדה צריך ממש... אבל אז מה עושים? הם גם סותמים לנו פיות, גדי. היה משהו מאוד קרוב לניסיון הפיכה, כי כשטראמפ אמר שהוא ישלח את הצבא כדי להשתלט על הדברים האלה, אז בכירי הצבא התחילו לעשות קולות שלא בטוח שזה נבון, שפירושם שאולי לא בטוח שישמעו לפקודותיו, שזה באמת אינסרקשן, זה באמת מרד. אז עכשיו המסה הזאת של 26 אלף חיילים, זה לא מה שדרוש בשביל לשמור על הסדר. זה מספיק בשביל לשמור על הסדר. זה מפגן כוח. בעיראק יש להם פחות. אז זה מפגן כוח, וזה מפגן שאומר, אנחנו, הצבא אצלנו, ואנחנו לא נהסס להשתמש בו. כמעט רציתי להגיד, אני לא מתבייש. ג'ורג' פלויד לא יהיה אצלנו. אצלנו לא יהיו גוברנרס דמוקרטיים שיפריעו לטראמפ לשלוח כוחות לשמור על הסדר. אנחנו, כלומר, האנשים ש...
תמכו במהומות בג'ורג' פלויד, אנחנו ננהג ביד קשה בכל מי שירים את הראש מימין. זה גם מצדיקים את זה עכשיו בכל מקום, זה חומה שלמה. בטוויטר מסבירים איך התומכים של טראמפ הם ארגון טרור, אתה שומע אנשים מדברים ב-CNN, קוראים ל-74 מיליון אמריקאים, אומרים להם שהם טרוריסטים, וזה הנרטיב עכשיו, והם נאו-נאצים, הם מכרו לנו במשך 4 שנים שטראמפ הוא נאו-נאצי, אז עכשיו... אז תגיד, גדי, תסתכלו על זה רגע סימבולית, באופן סימבולי מה עושים לנו פה, אומרים, אנחנו הנה הידחנו את הנאצים, וכדי לשמור מפני הנאצים, אנחנו עכשיו נגייס את כל הצבא. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך, יחד עם זה שפייסבוק ויוטיוב וטוויטר סגרו לטראמפ את החשבון, והתחושה הזאת של נרדפות של כל מי שתמך בטראמפ, עד כמה לדעתך, זה קצת מוקדם להגיד, אבל זה כן מעניין, זה יבוא כבומרנג בבחירות הבאות? אני לא יודע, אם רמת ה... הרמה שבה האנשים האלה מוכנים להפר את כל הכללים, הם יוסיפו 2 מדינות, זה 4 סנאטורים, אם הם יעשו קורט פאקינג, זאת אומרת יוסיפו, יחרגו ממספר השופטים הנהוג וימנו שופטים ליברליים לרוחם, אם ממשל ביידן יתנהג עם הרשויות הפדרליות באותה אלימות שאובמה יתנהג עם האופוזיציה תחת הממשל שלו, אז זה דברים שלא מדברים עליהם, כי הרי אין עיתונות בישראל, בטח אין חדשות חוץ בישראל. אז אובמה השתמש ברשויות המס כדי לרדוף עמותות ימניות, ואחר כך הוא התחיל גם לרדוף את התורמים שלהם, פתאום הם מצאו את עצמם בכל מיני אודיטינג, זה מאוד מפחיד, כי... ניסו לעשות את זה גם פה. כמו שהסביר לי בהקשרים אחרים, כשעושים לך חקירת מס, אם רוצים לתפוס אותך, תשאלו את שוקי משאול. אז מוצאים לך את קבלה ששכחת. תראה, גדי, אני רגע נכנס, אני מזהה פה, תראה, אני בעיניי, וצריך להגיד את זה, המערכת, מה שאנחנו קוראים, ואנחנו, הדיפ סטייט האמריקאית התגייסה לחלוטין לטובת ג'ו ביידן, טראמפ הביל אותם. אני מניח שיש בתוך המערכת אנשים אחרים. אבל אני לוקח, גם כתבתי את זה בשבת, אם אני אצטט מעצמי, במחווה לספר שלך לניידים נייחים. בעצם הפעם, בגלל המצב, בגלל הקורונה, ובגלל שהגלובליזציה חטפה פה לא מכה בכנף, אלא בשתי הכנפיים, כי היא פחות תנועה, הניידים תקועים עם הנייחים. כמה הזמן אפשר ללחוץ to suppress את הנייחים שנמצאים, אתה יודע, בכמויות גדולות במדינות בארצות הברית. זה לא, אתה לא סותם את הפה ל-20 מיליון, זה פה לסתום את הפה ל-74 מיליון איש. אז אני לא יודע, כי מצד שני, חוגי דבוס, מה שסטיב בנן קורא, the party of דבוס, האליטה תומכת הגלובליזציה, היא רוצה לנצל את המשבר, לעשות reset, הם קוראים לזה, לעשות ארגון מחדש של הסדר הבינלאומי. והדבר הכי מדאיג, הולכת להיות כנראה שוב פייסנות, ובכמה זירות הפייסנות היא ממש מסוכנת. ביידן הוא מיליציו של סין, אנחנו שוכחים, ואני לא נלאה לומר, שהמשפחה של ביידן... שהוא קיבל לא מעט כסף מסין. מתעשרת מסין, ולפי העדויות האחרונות שיש לנו, ככל הנראה, ההיתממות שביידן עצמו, ג'ו ביידן עצמו לא מעורב בזה, היא כנראה מגוחכת. אז אולי יש קשר בין הפייסנות לסין לבין ביידן, אבל זה רק משל לזה שכל האליטה הזאת, הסינים משקיעים בתבונה בכל האליטה הזאת משתי המפלגות, מיץ' מקונול גם התאשר מהסינים. Mm-hmm. זה המנהיג של הרוב הרפובליקני בסנאט שעכשיו נגד טראמפ. אז היה פה, יש קונצנזוס דו-מפלגתי של הניידים, וטראמפ הגיע בשם הנייחים והפר אותו, ועכשיו אנחנו רואים שהקונצנזוס הזה מתגבש בכלל. ועל היתר, גם בספר, הנפלא של גדי, גם כמובן בשומר סף הפודקאסט שלו, ובכלל, פעם אחת נצטרך לעשות שיחה עמוקה יותר, מעבר לג'ו ביידן. אני רק רוצה לומר שיש פרק אחד של ראיון עם לי סמית בשומר סף, ואני ממליץ לחזור אליו, שהוא ניתח לדעתי בצורה טובה ביותר את נושא הדיפ סטייט והקשרים לתקשורת. גדי טאוב, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, ואם כבר הוא ממליץ על פודקאסט, כמובן גם את הפודקאסט של בן שפירו, שהוא מספר גם כן על כל מה שמתחולל באמריקה ובוושינגטון כרגע, נצא להפסקת פרסומות. כל הכבוד לך, כל הפסקה היא מקפידה לשים מסכה.
נכון. מישהו כותב לי, תוך כדי שידור, ואנחנו כאילו טלוויזיה אינטראקטיבית, תסביר לי איך מתאבלים, אחרי 2000 שנה מתאבלים על, מה שאת אמרת, מתאבלים, אנחנו מתאבלים עדיין על תלמידי רבי עקיבא, שמתו באמצע מגפה, ועכשיו זה מתרחשת מגפה. ולא הולכים לחתונות. ולא הולכים לחתונות! או, נכנסת? שלום. איך חדר? חרש, חרש, ממש חרש. זה לימדו אותך בסרט מטכ"ל, להיכנס ככה. בדיוק, בדיוק. על זה עבדנו, לאולפנים, לחדור לאולפנים. זה כמו אהוד ברק. כי המציאות השתנתה, זה לא שאני השתניתי. זה המציאות. מה אתה אומר באמת שאהוד ברק לא יחלוק איתנו את ניסיונו הפוליטי? בסדר, תשמע, מרב מיכאלי תיכנס לנעליו. חשוב. לא יודע, מה קורה שם? בעסקרים אנחנו עומדים על 59 הגוש. כן. על גבול ה-60 כבר, כן. שזה מגמה יפה. כן. סער נחלש, בצלל מתנדנד, עובר לא עובר. לדעתי עובר בצלל. יעבור, בלי תלוי, נדר. תלוי, עם הבית היהודי, עם עוצמה, בלי עוצמה. יכול להיות שצריך לא לקחת יודע. אותה, כאילו, לחזק, היא כבר את הייתה. את ראש מפלגת בוא, אני יושב פה עם שני פוליטיקאים לשעבר. זה משהו. את היית בכנסת? לא, אני כמעט... היית ברשימה. ניצלתי היית... ברגע האחרון. הבנתי. אוקיי, מה עוד? מה שלומכם? בסדר גמור. יופי, שמח לשמוח. הכל טוב? אתם פה הרבה? אנחנו, אתה יודע, מדי פעם ב-8 מגיעים לכאן. מה הולך להיות אצלך? כי רוב המקומות סגורים כיום. כן, קצת, יש חתונות, אבל בבני ברק שמעתי. כן, אנחנו נדבר על הסגר כמובן, על המצב של המגפה. בעזרת השם, רוצים להתחיל כבר לראות את החיסונים עובדים, אז נדבר מה קורה עם זה. שר מבטיח 4 מקומות של נשים ברשימה, 8 עד ה-20. זאת אומרת, לא שהוא יקבל 20, אבל הוא מקבל 4 בכל עשירייה, נשים. זאת אומרת, זה לא שאתה צריכה להיות טובה או משהו כזה, צריכה להיות אישה, תיכנסי, כן? כן. רגע, אבל יש לך שתיים. יש שיר, יש את שרן אסכל. שרן. זה חשוב מאוד, תסתכלו על כל מי שמובילים את המפלגות, חוץ מאם, טוב, מרב מיכאלי ואולי חגית משה בבית היהודי, רק גברים. טוב מאוד שמישהו מנסה לעשות קצת שינוי. אבל למה לא עושים את הספירות האלה של מזרחים? אני רוצה שיעשו גם של מזרחים. שיגיד, אני שומר, חצי מהמקומות יהיו מזרחים. למה רק שאשא ביטון? תעשה. גם אלחייני עכשיו יצטרף אליו. כן, שמעתי, כן. נכון. כן, זה מרגש. אגב, אלחייני, זה היה צפוי, לא? הוא כבר מוושינגטון. אלחייני זה זה שהביא את הנחל לטראמפ. בנט. כן, השולמנים. השולמנים הולכים... יש אחד מאצלו הלך לזליחה, הם מתפרקים, השולמנים... גם פרופסור יורם יובל הלך לזליחה. ברבא שאמר שהוא לא הולך לימינה. מרגש. זה מאוד מעניין, זה חיבורים מאוד מעניינים. כן, יש פה כאילו כמה שיותר... שוברי שוויון. עוד מפלגות, זה טוב, זה נחמד, זה מבדר. כמה שיותר מפלגות לשמאל ככה יותר טוב. דבר קצת על בן כספית. לא רציתי לדעת, שאלתי את עצמי, האם להזכיר את החבל בבית התלוי, כי אתה קצת מכיר אותו. כן. אנחנו פתחנו פה. לא, אני אתן לאנשים לדבר, אתה יודע, לא נעים, אני מה שנקרא זה. חצי, כן, אתה עובד. אני אתן לאנשים לפרוק משהו, אתה יודע. כן, היום הוא כתב, שראיתי, אמרתי את זה יותם, הוא כתב, הוא טען שביבי מסית נגדו, אבל אמר שביבי עם מוטציה מסוכנת. כן. טוב, נו, לא תופסים אדם בשביל צהר. סליפי ג'ו נכנס לתפקיד מחר. סליפי ג'ו, אבל הוא ניצח. סליפי ג'ו, סליפי ג'ו, אבל הולך להיות נשיא ארצות הברית. ואתה צריך לתת נאומים וכאלה. אני צריך לתת נאום, ואני אתן נאום. הנאום כבר כתוב אגב, כתבתי אותו לפני שעתיים. אין לראות לקרוא כאילו זה... אני אשלח לך. אתה יודע, לשיפוצים. אני אשלח לך, בסדר גמור. טוב, עד כאן תוכניתנו לערב זה. אנחנו נסדר את הניירות כמו שעושים בטלוויזיה. קיצור, הולך להיות חזק מאוד, אין כמו הפטריוטים, כאילו, אני הייתי שם פעם, אני יודע. תישארו כאן וגם תישארו ל-11, וגם ב-11. חדשות הלילה. אני לא זז. ביי ביי.